היי, קוראים לי ליטל, ואני רוצה לחשוף בפנייך עולם שכולו יופי ושליחות. הרוב חושבים שטיפולי יופי ואסתטיקה נועדו לתת מענה חיצוני בלבד. אז בתור מקצועית שעובדת בתחום כבר יותר מ-15 שנה, אני רוצה להגיד לך שטיפולי יופי יכולים להיות יותר מזה. למשל, טיפול פדיקור בלקוחות הסובלים מסוכרת יכול למנוע ואפילו לטפל במחלות כף רגל וציפורניים. טיפול בלקוחות הסובלות ממחלות רקע שונות, הגורמות לדלילות בגבות ואפילו לנשירתן, יכול להחזיר אליהם את הביטחון האישי, את המסגרת לפנים ואת שמחת החיים. לטיפול במקרים כאלו חשוב שתלמדי במקום שייתן לך את הכלים הנכונים והדגשים הנכונים לעבודה. לליווי נכון של לקוחה במהלך הטיפול ואחריו, להבנה מעמיקה של אבחון ותשאול לקוחה מבחינה בריאותית, דבר שמשפיע על בחירת אופן הטיפול בקליניקה. אני מבטיחה לך שגם את תרגישי את השליחות שיש במקצוע שלנו. אז אם את מחפשת מקצוע שעוסק בתחום היופי, ובנוסף לתת יותר משמעות לטיפולים שונים בקליניקה שלך, אני וכל הצוות שלי כאן כדי לעזור לך להתחיל דרך חדשה. ולך נשאר רק לשלוח הודעה, ונתחיל ביחד דרך חדשה וקסומה.